Возвращаемся в студию. В ноябре официальный представитель правительства Израиля Илон Леви стал знаменитостью после своего интервью британскому каналу Sky News. Ведущая задала ему феноменально глупый вопрос. Значит ли тот факт, что в обмен на освобождение 50 заложников Израиль освободит 150 палестинских заключенных, что в Израиле ценят жизни израильтян выше палестинских? Реакция Илона на ангажированный и антисемитский вопрос

That does Israel not think that Palestinian lives are valued as highly as Israeli lives? That is an astonish, astonishing accusation. If we could release one prisoner for every one hostage, we would obviously do that. We're operating in horrific circumstances. We're not choosing. To release these prisoners who have blood on their hands, we are talking about people who have been convicted of stabbing and shooting attacks. Notice the question of proportionality doesn't interest Palestinian supporters when they are able to get more of their prisoners out. But really, it is outrageous to suggest that the fact that we are willing to release prisoners who are convicted of terrorism offenses, more of them than we are getting our own innocent children back somehow suggests that we don't care about Palestinian lives. Really, that's a disgusting accusation. И прямо сейчас официальный представитель правительства Израиля Эйлон Леви, а также Дмитрий Гиндельман, официальный представитель советника, советник офиса премьер-министра Израиля, находится в нашей студии. Шалом, шалом, хавери. Шалом. Он для А им па шельха, я шельха, леселеб оламит? Ло. <אז> במילה אחת, תראי, אני ידעתי שיש פה רגע טלוויזיוני, בגלל זה גם כשירדתי משידור, מיד חתכתי את הקטע, שמתי על זה כתוביות והעליתי את זה. אבל אם היית אומרת לי שמתוך הרגע הזה, אנשים יעשו ממים וסטיקרים, וכעבור שבועיים אני אתראיין בטלוויזיה רוסית על הרגע <אז> <אז> הזה, לא, חד משמעית, <אז> לא, לו, לקחת, זה קצת <אז> יצא מפרופורציות. לקחת בסטייל, אבל אתה שיתפת את כל הממים וכל החיים שלך. כן, אני חושב שזה לקח חשוב מאוד מההיסטוריה היהודית, שאפשר או לצחוק או לבכות. אז בטח במצבי לחץ אנחנו צריכים בכל זאת להיאחז במעט שנותן לנו לחייך בתוך כל האפלה. שאלה על הסברה. האם אפשר בגדול להילחם באנטישמיות רק על ידי הסברה? אני חושב שהמידע, העברת המידע הוא קריטי. במלחמה נגד האנטישמיות. אני אספר לך על סקר שיצא מארצות הברית רק היום, על כל הסטודנטים שצועדים בקמפוסים וצועקים From the river to the sea, מהירדן ל-Palestine <אח> to... will be free. וכשיושבים איתם ומראים להם מפה, כי חצי מהם לא יודעים איזה נחל ואיזה ים, ומראים <אח> להם מפה ומסבירים להם מה המשמעויות, שני שליש מהם חוזרים בהם ואומרים לא, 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 בעצם לא לזה אנחנו התכוונו. זאת אומרת, ליכולת שלנו בתוך מערך ההסברה להעביר את המסר, בין אם זה בתקשורת המסורתית ב-CNN, Fox News, וגם בתקשורת החברתית באינסטגרם, טיק טוק, אנחנו מעבירים מידע, והמידע הזה באמת באמת יכול לשנות דעות ולהשפיע על הקהל. סטודנטים לא מבינים הרבה זמן, אבל האם עיתונאים הזרים הבינו איזה אסון קרה לנו פה, או שהרוב כמו עיתונאית שראינו עכשיו? לא, לא, לא. חד משמעית, התקשורת הבינלאומית ממשיכה לסקר את הזוועות של השבעה באוקטובר, גם 62 ימים אחרי תחילת הטבח. אנחנו רואים רק השבוע. המון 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 התמקדות עולמית בזוועות המיניות במעשי האונס שבוצעו בשבעה באוקטובר. זה בא אחרי עבודה קשה מאוד של משרד החוץ, של המשטרה, לתדרך כתבים לחשוף את העדויות אחרי שאספנו אותם. לא כל המידע היה שם בתחילת הדרך. וממשיכים לסקר כי מבינים שמה שהיה בשבעה באוקטובר זה לא עוד פיגוע טרור, זה היה אירוע עולמי בקנה מידה אחר לגמרי. וזה מה ש... לא רק שזה מה שנותן לישראל את הלגיטימציה במלחמה הזאת, זאת הסיבה שאנחנו נמצאים במלחמה הזאת מלכתחילה. השאלה mm -hmm. אם זה לא קרב קצת לא אבוד מראש, כיוון שאנחנו, אתם, מנהלים מלחמת ההסברה באמת לעומת מלחמת הפרופגנדה. ובמלחמת הפרופגנדה העובדות לא חשובות. כמו שאמרת, From the river to the sea זה סלוגן שהוא קליט, והוא... Uh, קל, uh, קל להתמכר אליו uh, בלי להבין באמת את המהות. Uh, שאלה, אה, אנחנו אם אתם לא... לגמרי משחקים פה משחק של מספרים. אנחנו יודעים שאנחנו 16 מיליון יהודים, לא כולם בעדנו, אוקיי? נגד קהל הרבה יותר גדול, שכל מה שהחמאס מוציא, ואנשים מאמינים, אוקיי? זה, ההסברה זה סיפור של דוד נגד גוליית, אבל המדינה נותנת פה פייט רציני. Mm -hmm. לא רק שאני ביצעתי באזור ה-250 ראיונות תקשורת מאז פרוץ המלחמה, אני חלק מצוות, ביחד עם השגריר מרק רגב, וטל היינריך, וחלק ממערך ההסברה, דימא גם ידבר פה מה אנחנו עושים מול העולם, גם בשפה הרוסית, בין כל הגורמים, משרד החוץ, המשטרה, כולם שעובדים ביחד כדי לתת את הפייט הזה. אנחנו לא חושבים שבסוף המלחמה אנחנו נהפוך את כל העולם לציונים, בסדר? אנחנו, אנחנו ריאליים פה בעניין, אבל לגמרי נותנים פייט גדול אני, מאוד. אני כן. ברשות ברשותך, <אח> אני רוצה להמשיך את זה. אה, אולי אנחנו נכנסנו לסוג של מגננה, כיוון שכאשר אנחנו מסבירים בדיעבד מה קורה, אנחנו במצב שאנחנו צריכים להצטדק, אוקיי? להסביר לעולם מה באמת קורה פה. ו, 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 ואולי דווקא הסגנון של, חנון שלך זה איזשהו סגנון חדש, אולי תקיף יותר, אולי תקיף יותר. אני צפיתי ברעיון אחר של פירס מורגן, והוא הלך איתך קשה, היה לך לא קל yeah. איתו. עד שלא נזכרת באחיו שנלחם באפגניסטן, עד שלא נזכרת באביו שהיה גיבור במלחמת העולם השנייה. ואז כנראה נפל לו הסימון, ראיתי הבעת פנים, משהו שונה אצלו, כן? כן? <אד> התקיפות הזאת היא כנראה חסרה לנו, או שהייתה חסרה לנו עד כה. <אד> זו הגישה שלי בהסברה. אנחנו, מדינת ישראל, לא צריכים להיות במגננה, אנחנו צריכים להיות בהתקפה. כי אנחנו לא חייבים דין וחשבון לאף אחד, אנחנו יודעים שאנחנו נלחמים פה במלחמה הכי צודקת ומוסרית שיש. מי שחייב לנו תשובות... זה הצד השני, זה הארגונים הבינלאומיים שמשתפים פעולה עם החמאס אם רק דרך השתיקה. ואני יכול להגיד, היום עליתי במסיבת עיתונאים ואמרתי, אחרי שמזכ"ל האו"ם הפעיל את הסעיף באמנה של האו"ם כן. וקרא למצב בעזה, איום נגד השלום והביטחון העולמי, אמרתי, מה שהחמאס עשה... ב-7 באוקטובר זה איום נגד השלום והביטחון העולמי, וכל מי שדורש עכשיו הפסקת אש שתשאיר את משטר החמאס בשלטון, זה גם מסכן את השלום והביטחון העולמי, ואנחנו היחידים פה שעומדים בזכות השלום העולמי, ואנחנו נלחמים, ואתה, אדוני המזכ"ל, מנסה להשתמש בכוח הדיפלומטי שלך כדי לוודא את ההישרדות של החמאס, וזה לא מקובל עלינו. אנחנו לא אלה שחייבים דין וחשבון, אנחנו רוצים להתקפה. <תקפה> אולי, האם עוצמת אנטישמיות? מה אתה חושב, תירד אחרי המלחמה, או אנחנו שפתחנו תיבת פנדורה? בהחלט נפתחה פה תיבת פנדורה. אנחנו רואים בכל סבב בעזה שיש עלייה באנטישמיות, ואז אחר כך זה יורד, אבל, אבל זה נשאר מתחת לפני השטח. ואני חושב שהרבה יהודים בעולם, ואני מקבל המון המון פניות מיהודים בעולם ששואבים עידוד. גם העבודה שאנחנו עושים להסביר את ישראל, לתת להם בת יחידה. הם יזכרו מה קרה פה. הם יזכרו את ההתפרצות של האנטישמיות, את הקריאות של אינתיפאדה ברחובות בכל העולם, והם ידעו שזה תמיד נמצא מתחת לשטח. ומה שמאוד מפחיד, כל ההפגנות שראינו בעולם, התחילו לא עם, ה... עם ההתקפה של הצבא נגד החמאס, זה התחיל עם הטבח. זה היה הטבח עצמו מה שהוציא אנשים לרחוב בחו"ל, והזכירו לנו שהם לא... רק הם לא מוחים נגד התגובה של ישראל, הם אשכרה בעד הטבח והזוועות של החמאס. תראה, המחאה הזאת לא דועכת, כן? ואני מרגיש לפעמים שישראל פה זה סוג של סיר לעזאזל, כיוון שאנחנו לא הסיבה, אנחנו עילה. יש כאן, שם, תהליכים הרבה יותר עמוקים, וכאן אנחנו רק באמת עילה לצאת לרחובות ולקרוא לג'יהאד עולמי. Uh, זה אולי בעיה שלהם יותר, ולא uh, שלנו. אנחנו פה במציאות, אתה uh, יודע, אנחנו התרגלנו כבר. תראה, לא uh, להיות uh, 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 פאטאליסטים uh, מדי, זה התפקיד ההיסטורי שיועד לעם היהודי, ופה אנחנו לא מחדשים כלום, שתמיד uh, היהודים היו אסיר לעזאזל, <laughs> תמיד הם היו הסמל. שלתוכו החברות שונות שפכו בעצם את הזעם והתסכולים שלהם. ואנחנו רואים פה בדיוק אותו דבר, כמו שבארצות הברית מדברים על ישראל דרך אה, המשקפיים של הגזע או הקולוניאליזם, והם לוקחים את הבעיות שלהם בתוך החברה שלהם, ואנחנו רואים את זה בכל, בכל מדינה, ומפרשים את הסיפור שלנו דרך הבעיות והתסכולים שלהם. זה באמת זה לא קשור אלינו, זה יותר קשור אליהם. האם לעיתונאים עזרים יש חופש הביטוי? אמיתי, אני מתכוונת, או שהם צריכים להתאים עצמם למה שמקובל באג'נדה העולמית. הכתבים הזרים, בטח במדינות חופשיות לגמרי, יש להם חופש ביטוי והם משתמשים בזה. מה שיותר מטריד, זו הדרך שהם ניגשים למידע שיוצא מתוך עזה. כי הם מציגים עדויות שמגיעות מהכתבים מה... הפרילנסרים שהם טוענים בעזה. אין כזה דבר בעזה, אין כתב פרילנס, אין תקשורת חופשית, מדובר במשטר אוטוריטרי שמדכא את הביקורת. ולא נותן לאף אחד לבקר את המשטר, ובגלל זה כל הצלמים, הפרילנסרים בתוך עזה, אף פעם לא הוציאו תיעוד של גופה של מחבל שהוצא מבניין הרוס, לא הוציאו תיעוד של אה, טיל שנורה מתוך אה, אזור מגורים, כי הם יודעים שהחמאס לא נותן להם לספר את כל האמת. ובמקום להיות כנים קנימימה... עם קהל שלהם בבית, ולהגיד, אנחנו מביאים לכם פה את התמונות מעזה, אבל אנחנו יודעים שהצלמים שלנו לא רשאים לספר את כל האמת, הם מלבינים בעצם את מה שהחמאס מוציא החוצה, זו בעיה רצינית, והיא בעיה שאנחנו בתוך מערך ההסברה, מנסים תמיד להעמיד את התקשורת במקום, ולתן להם קצת פרופורציה על מה, מה שהם רואים מעזה, ולהבין שזה לא כל הסיפור. ש... Yeah. ש... כשמעלים... כשאתה עולה להתראיין מול הכתבים הזרים המערבים, כן? Uh, אתה מרגיש שיש uh, מה שנקרא עוינות בכוונה תחילה, מעלים אותך למוקד, uh, או שבאמת כאן יש איזשהו רצון להגיע לחקר האמת, uh, ואנחנו כמדינה שהפריורי שה יותר חזקה, שואלים, ממנ ש שואלים אותנו יותר, מה שנקרא. קודם כל, זה לגמרי לגיטימי שישאלו אותנו שאלות קשות וקשות מאוד. אנחנו נמצאים במלחמה, וזה לגיטימי לגמרי. באמת שזה משתנה לפי ערוץ, לפי תוכנית, לפי כתב. יש אלה ששואלים שאלות קשות בצורה הוגנת לגמרי, ואני נהנה מזה, כי זה נותן לי הזדמנות להציג את העמדה של ישראל. נכון, נכון, בצורה. ויש כאלה שזה מרגיש מעין אינקוויזיציה. למשל עם הגברת שעכשיו הראינו את הקטע איך? המפורסם עם, ה... עם הגמיים. לא מאוד. לא, אבל זה גם לא היה ש... הראיון הראשון שלנו. התראיינתי אצלה שבוע לפני כן, שאלה אותי שאלה על הורים ישראלים ופלסטינים, עניתי לה, ואז היא אומרת לי, מר לוי, נתתי לך הזדמנות להביע סימפתיה עם ההורים הפלסטינים, האם אתה רוצה לנצל את ההזדמנות הזו? כאילו אני צריך בשידור חי להוכיח לה שיש לנו לב ובאמת אכפת לנו וגם לנו קשה לראות את התמונות של הסבל האנושי בתוך עזה. אז לפעמים זה באמת לא נעים ששמים אותנו במקום הזה שכאילו אנחנו יודעים הכל, אנחנו הטובים, לכו אתם, תוכיחו שיש לכם לב. Mm -hmm -hmm. איך אנחנו צריכים uh, לשנות את ההסברה של ישראל אחרי מלחמה, ואולי uh, אפילו עכשיו חוסר לנו משהו, תקציבים, uh, או כוח אדם, כסף דם, או... יש לך? כסף, מה... או דברים כאלה? קודם כל, מערכה הסברה מתוקצב. היטב. Uh, היטב. ואנחנו, כן, ואנחנו <coughs> נותנים פייט, אנחנו נותנים פייט רציני, אנחנו לא רק צוות בינלאומי מאוד חזק, אל תשכחו, יש לנו גם את משרד החוץ וכל הדוברים שלהם ברחבי העולם. Uh, אני חושב שהשיתוף הפעולה עם החברה האזרחית... Uh, שיתוף הפעולה הזה חשוב מאוד, גם עם החברה האזרחית בארץ וגם עם התפוצות. הסברה לא יכולה להיות משהו שרק המדינה עושה, זה לא שירות של מדינת רב. בסופו של דבר זה להסביר את הסיפור שלנו כעם, כמדינה, ואנחנו חייבים גם לשמוע את הקולות האותנטיים האלה. ו... ואנחנו נראה, אנחנו נפיק את הלקחים, אנחנו... אני מקווה שהמלחמה הזאת תסתיים בקרוב, ואחרי המלחמה הזאת אנחנו נפיק לקחים, ואנחנו נראה אילו מסרים באמת עבדו, מה עבד, מה פחות. אה, כדי שאנחנו נראה... ב, במעמד יותר חזק, בפעם הבאה. אתה, אתה, הבא. אתה כן. נהנה בתפקידך עכשיו, בימים האלה? תראה, קשה. אני יודע, עם כל... זה, או, זה, זה קשה מאוד. אנחנו, עכשיו אנחנו עכשיו, במלחמה, אנחנו שוכרים... אני מבין את זה, אבל אתה, אתה חיילים, עושה את שלך אנחנו... טוב, אנחנו... אתה מבין, ולכן אתה, אתה בולט עכשיו על פני שטח. תראה, זה, תראי, זה, זה בהחלט זה... אתגר מקצועי, זה בהחלט עבודה שיש בה הרבה... שני כימיקלים, גם קפאין וגם אדרנלין, <laughs> אוקיי? ואני ניזון גם מקפאין וגם מאדרנלין. להגיד שאני נהנה מזה? לא, זה חרא של מצב. מקווה שזה יסתיים בקרוב, שהחטופים יחזרו הביתה, שהחיילים יחזרו הביתה. <laughs> בוא, זה מלחמה. כן. Uh, אבל כן, אנחנו נותנים, אנחנו נותנים פייט רציני, לא רק אני, כל הצוות פה במערכת ההסברה, אדימה גם תוכל להסביר מה אתם עושים כן. uh, mm -hmm. uh, ברוסית. Uh, mm -hmm. ואנחנו מנסים בכל זאת גם להעלות קצת את המורל הלאומי uh, עד הניצחון. Туда алидаберга кстати, Дима, Дмитрий, здравствуйте, еще раз. Добрый вечер. Добрый вечер, официально уже этот тет можно сказать. Азбара